בשבוע שעבר פרסם הארגון עיתונאים ללא גבולות את מדד חופש העיתונות העולמי. ישראל הידרדרה מהמקום ה-92 שבו דורגה בשנה שעברה למקום ה-112 מתוך 179 מדינות. לפי הדוח השנתי של הארגון, העיתונאים בישראל נהנים מחופש ביטוי יחסית גבוה למרות הצנזורה הצבאית. הסיבה להידרדרות, על פי הדוח, היא הפגיעה המכוונת של צהל במשרדי תקשורת ערביים במהלך מבצע עמוד ענן ובמעצר עיתונאים פלסטינים. מדד חופש העיתונות זכה לסיקור בשני אתרי חדשות מובילים בלבד, הארץ ווואלה. בוואלה מצאו לנכון לשבץ את הכתבה דווקא במדור ברנג'ה, והוסיפו את תגובתו של ראש לשכת העיתונות הממשלתית, עורך דין ניצן חן, המטיל בספק את מהימנותו של המדד, ומתנער מהביקורת המובעת בו. כנראה שבשונה מהיחס האוהד לא זוכה העיתונות הזרה מהעיתונות הישראלית באזורי מלחמה, במקרה של התקשורת הפלסטינית, אין הרבה סולידריות.